שלום, שלום. קוראים לי אסף קסלר. זאת היא הצגת ה-Senior Author שלי בקורס High Cognitive Functions in the Hippocampus. כחלק מהצגת ה-Senior Author שלי אני אדבר על שאלת המחקר שהחוקרים שואלים, אני אדבר על מה אנחנו כקהילה מדעית ידענו לפני הניסוי ומה לא ידענו לפני הניסוי, למה שאלת המחקר הזאת היא מעניינת ואולי למה היא צריכה אפילו לעניין גם אתכם, ומעט אדבר על עיצוב של הניסוי ולמה העיצוב של הניסוי הזה עוזר לחוקרים לענות על שאלת המחקר שלהם. יש לנו הרבה מאוד להספיק ומעט זמן, אז הייתי רוצה שישר נצלול לכותרת של המאמר. למאמר קוראים Enhanced Reinstatement of Naturalistic Event Memories due to Hippocampal Network Targeted Stimulation. אוקיי, מה יש לנו כאן? יש כאן איזשהו חיזוק שחזור של זיכרונות טבעיים אירועים בעקבות גירוי של רשת היפוקמפלית. אוקיי, מדברים פה על איזושהי שיפור של יכולות שחזור, שליפה של זיכרונות טבעיים אירועים בעקבות איזשהו גירוי לרשת היפוקמפלית. קושר את ההיפוקמפוס עם שיפור של יכולות שחזור של זיכרון. מעניין. AGNT זה איזשהו מושג שהחוקרים משתמשים בו לאורך כל המאמר, וחשוב לי שנבין אותו כבר עכשיו. אז בגדול AGNT זה גילו, שניתן להכתב רשת היפוקמפלית באמצעות גירוי נון-אינבייסיב כמו TMS על גבי הקורטקס. אז גילו שיש יכולת דרך הקורטקס לעצבב את ההיפוקמפוס, וכשאומרים AGNT מדברים על גירוי לקורטקס שמפעיל את ההיפוקמפוס. אוקיי, נמשיך. אז מה ידענו לפני הניסוי? ידענו שזיכרון אפיזודי הוא קשור בהפעלה מחדש של תתי רשתות שהיו פעילות בזמן חוויית החוויה של הזיכרון. אז ידענו שהתהליך של ההיזכרות קשור בפעילות מסונכרנת של התתי רשתות האלה. הייתה גם איזושהי אמונה שההיפוקמפוס הוא זה שאחראי לעשות את הקואורדינציה בין הפעלת התתי רשתות המבוזרות האלה, גם בתהליכי קידוד וגם בתהליכי שחזור של זיכרון. וגם היה לנו ניסיונות מתחום ה-AGNT stimulation, שהראו שתחת גירוי מהסוג הזה של ההיפוקמפוס, גם יש שיפור ביכולות הזיכרון במשימות זיכרון פשוטות, כמו word lists, לזכור רשימה של שמות, וגם רשימה של פריטים, וגם שסוג הגירוי הזה מעלה את הקישוריות בתוך ההיפוקמפוס. אז היה לנו סיבה להאמין שאם נשתמש בגירוי הזה, כנראה על סיגנל אחר ללמידה, אז כנראה הוא יראה איכויות דומות שמשפרות גם את הזיכרון וגם את הקישוריות. זה ידענו. זה איזושהי דוגמה שחשוב לי כבר עכשיו להראות לכם, זה איזשהו מודל שאני פיתחתי שטיפונת עוזר נראה לי להבין את המשמעות של ההיפוקמפוס בניסוי הזה, ומעט ממה החוקרים מנסים להוכיח. אז אפשר לחשוב על A, B ו-C כמות תתי רשתות בקורטקס, שאפילו אפשר לחשוב על כל אחד מהם כתת רשת שאחראית על חוש אחר או חלק אחר מתוך הזיכרון, ואפשר לחשוב שכשאני חווה חוויה, אז תת רשת A ואז תת רשת B ואז תת רשת C מופעלות, ובהיפוקמפוס שלי כמו נוצר איזשהו לייבל, memory K2, שמכיל איזשהו קיבוץ של המיקומים, הכתובות של התתי רשתות האלה. אז לדוגמה, A נמצא בהשטג 88921 וכן הלאה, ולכאורה איזשהו תהליך אינקודינג, ואז בריטריבל, כל מה שקורה, זה כמו איזשהו run memory K2. זאת אומרת, איזשהו אלגוריתם שמריץ את הקיבוץ מתכון זיכרון הזה, ואז מאחורי הקלעים פשוט יש איזושהי הפעלה של ABC. זאת אומרת, הפעלה על גבי דרך ההיפוקמפוס של התתי רשתות המבוזרות האלה. זה איזשהו מודל שעוזר להבין מה החוקרים מנסים להוכיח מסביב לתפקיד ההיפוקמפוס באינקודינג ורטריבל של זיכרונות. אוקיי, מה לא ידענו? אז לא ידענו את התפקיד הקוזלי המדויק שההיפוקמפוס לוקח בו חלק בתהליכי השחזור של הזיכרונות אפיזודיים. אנחנו גם לא בדקנו AGNT stimulation על זיכרונות שהם יותר טבעיים, כמו לדוגמה וידאו של בני אדם מתנהגים, בשונה ממשימות שביקשו לזכור רשימה של שמות שהם פחות האופן שבו בני אדם עושים אינטראקציה עם העולם, נכון? אנחנו יותר עושים אינטראקציה עם איזשהו גירוי שהוא מרובה פיצ'רים, כמו איזשהו אדם מתנהג או משהו כזה. ואנחנו גם לא ידענו את המכניזם הספציפי שבו ההיפוקמפוס מפעיל את התתי רשתות המבוזרות האלה, והחוקרים בעצם מנסים להתמודד עם כל החורים האלה.
אז שאלת המחקר של החוקרים, אני אגיד את שאלת המחקר הכללית, ואז אני אגיד כזה שאלת מחקר נורא ספציפית שמנסים לענות עליה, והיא בעיניי כאילו המשמעותית ביותר. שאלת המחקר שלהם זה, does the hippocampal network causally contribute to the reinstatement of distributed event-specific natural activity patterns due to episodic memory retrievals? בסוף אומרים, האם באופן סיבתי ההיפוקמפוס עוזר לתהליכי שחזור של זיכרונות אירועים ספציפיים בעקבות איזשהו תפקיד שיש להיפוקמפוס בתהליך הזה. ובאופן ספציפי, כן, non-invasive stimulation כמו HNT, או ו-cortical site connected to the hippocampus, מה שהסברתי מסביב לסוג הגירוי הזה באמצעות TMS, enhance the accuracy of memory of naturalistic events. מעלה את הדיוק של זיכרונות טבעיים כמו איזשהו וידאו. אז עם זה נמשיך. למה הניסוי הזה חשוב? אז התפקיד של ההיפוקמפוס בזיכרון, וספציפית בזיכרון אפיזודי, היה איזושהי הנחה תיאורטית קבועה מאוד בתחום שלנו, ולא ענינו עליה. עדיין אנחנו לא בעצם ידענו על התפקיד הספציפי של ההיפוקמפוס בסינכרון בין התתי רשתות המבוזרות האלה, והייתה איזושהי היפותזה שזה התפקיד שלו, ועכשיו במאמר הזה בעצם מנסים להוכיח שזהו אכן התפקיד שלו, ובעצם באופן יותר מדויק כיצד הוא עושה את זה. הניסוי גם ספציפית משתמש בסוג מסוים של גירויים ללמידה, גירויים להיזכרות, שהם מאוד מאוד מזכירים את האופן שבו אנחנו עושים אינטראקציה עם העולם. זאת אומרת, זיכרונות טבעיים כמו אקולוגיים, כמו לזכור סרטוני וידאו, הם מזכירים יותר את האופן שבו אנחנו עושים אינטראקציה עם העולם, כבני אדם, ובאופן ייחודי בעיניי, הגירוי שמשתמשים בו, הגירוי היפוקמפל נטוורק targeted stimulation, הוא איזשהו גירוי non-invasive, כמו שאמרתי באמצעות TMS, שאם רואים שיש איזשהו שיפור ביכולת retrieval של זיכרון, אפשר להשתמש בו גם בסיטואציות שהן קליניות. אז אם אנחנו מוכיחים את כל הדברים האלה, אז יש כאן תרומה גם לעולם הקליני, גם לעולם המדעי. זה מקרב אותנו גם למודל יותר טוב של מה התפקיד של ההיפוקמפוס בעצם בזיכרון אפיזודי. אוקיי, אז איך העיצוב של הניסוי בעצם תוקף את השאלה הזאת? אז מה החוקרים עשו? העיצוב של הניסוי זה within subject design, זאת אומרת, לא היו שתי קבוצות שונות של אנשים, זה ניסוי תוך נבדקי, זאת אומרת, השתמשו באותם אנשים בשתי סיטואציות שונות. Two different conditions. מה ה-conditions? פעם אחת HNT מול איזשהו control stimulation. אז רואים כאן בפיגר A את ההבדל בין HNT לבין איזשהו control stimulation. HNT הוא, כמו שאמרתי, איזושהי הפעלה של תת רשת בקורטקס, שמפעילה קוזלית את ההיפוקמפוס, גורמת לגירוי, ואל מול HNT stimulation יש איזשהו control stimulation, שהוא כמו איזשהו גירוי שמפעילים על איזושהי נקודה בקורטקס, שלא מפעילה את ההיפוקמפוס. אז בשני ה-conditions, אותם נבדקים היו צריכים ללמוד ולזכור, זאת אומרת, גם לעשות encoding ולעשות retrieval, recall של זיכרונות של סרטונים שהראו להם, וכל זה קרה בתוך FMRI. על מנת למדוד את השיפור של ה-reinstatement process, של התהליך שחזור הזה, השתמשו באיזשהו pattern similarity analysis על גבי המידע מה-FMRI, זה משהו שהוא יהיה יותר בהצגה של השיטות של החוקרים בניסוי הזה, והמבנה הזה של הניסוי הוא אפשר לחוקרים לבדוק עוד פעם את הכוח הקוזלי של הפעלת ההיפוקמפוס, גם ביכולת הפרקטית של המשתתפים בניסוי לזכור את הסרטונים, אבל גם אפשר להם לבדוק the natural reinstatement of event-specific activity. זאת אומרת, לבדוק באופן ספציפי את שיפור הקישוריות ושיפור תהליכי השחזור של אותו זיכרון דרך ההיפוקמפוס על גבי תתי רשתות בקורטקס. אז בפיגר B אנחנו יכולים לראות שב-use case 1, בסשן 1, המשתתפים עוברים איזשהו גירוי HNT, נכנסים למגנט, יש איזשהו
תהליך של קידוד של הזיכרון, ואז יש איזשהו תהליך של רטריבל. ברטריבל פשוט מבקשים מהמשתתפים לדמיין מחדש בעיני רוחם את הסרטון. אז ובמקביל לזה הם גם צריכים לעבור איזשהו, בפיגר C אנחנו רואים שיש איזשהו הקרנה של הסרטון באורך 7 שניות, ואז רואים את הסרטון הזה. יש גם איזושהי הפרעה. ההפרעה הזאת אין לה תפקיד פרקטי בהבנה של הניסוי, אבל ה-encoding process הזה הוא מה שחשוב. היו 51 סיגנלים כאלה, וברטריבל בעצם הם היו צריכים לעשות ריקול מחדש של הזיכרון בתוך המוח שלהם. אז שאלו את המספר של הזיכרון הזה, עד כמה הם חושבים שהזיכרון הזה הוא חי אצלם, ועוד כל מיני שאלות ספציפיות לגבי הפיצ'רים בתוך הסרטון, כדי באמת לאמת את האיכות של הזיכרון שלהם. אז בהנחה ויש איזשהו הבדל גם ביכולת של המשתתפים לזכור זיכרונות תחת HNT Stimulation, וגם בפעילות המשוחזרת של Distributed Cortical Networks, שמופעלות קוזלית דרך היפוקמפוס, אפשר להבין יותר טוב את התפקיד של ההיפוקמפוס בתוך הדבר הזה שנקרא Episodic Memory. וזהו, תודה רבה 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 על ההקשבה, ונתראה.